תנועת מאבק סוציאליסטי מזמינה אתכן ואתכם לציין את יום האישה בצעדה שתצא ביום שישי בבוקר מאלנבי קינג ג'ורג' בתל אביב לכיכר הבימה. ביום חמישי יתקיים חוג בית בירוחם להיכרות עם תנועת לוחמים לשלום. במפגש ישתפו בסיפורם שני פעילים, ישראלי ופלסטיני, אשר היו חלק ממעגל האלימות, והיום הם פעילים במאבק לא אלים לסיום הסכסוך. עם הקריאה "רוצים ללמוד יחד" יפגינו תושבות ותושבי יפו בדרישה להקמת בית ספר משותף ערבי-יהודי. ההפגנה תתקיים ביום שישי בצהריים ותכלול נאומים, קטעי משחק ומוזיקה בהשתתפות אמנים ערבים ויהודים.